טוב, אני בפארק קנדה, כמו שאתם רואים, יצא השמש קצת, לא צריך פחד, צריך לצאת, מקסימום יהיה קצת גשם, אם יש גשם רציני אז אפשר להתקפל, לפעמים יש מזל, אפילו השמש יוצאת. אמרו לי אין לי סרט על התמודדות עם רטוב, אז עד שאני אעשה סרטון מסודר, אז זה סרטון תוך כדי תנועה. אני הולך למחוץ לגדר. סינגל טכני סלעים, יש קטע אחד ביער שבטח יתפוס אותי עם בוץ. נחיה ונראה. יאללה, בואו נראה מה הולך. בינתיים הסלעים התייבשו כבר, אז זה נחמד. אני מניח שזה לא רק איפה לרכב, זה גם מתי לרכב. צריך להכיר ולדעת כמה זמן לחכות. ברגע שנכנס לשלולית, כבר אני יודע שהגלגלים מתחילים להיות רטובים וזה מסוכן. אבל בסך הכל אין יותר מדי, אחיזה בסדר. אפשר לראות את הגלגלים די מהר, אפשר לראות כמה בוץ יש וכמה רטוב. בינתיים אני בסדר. באתי עם מגנים ופול פייס, דעתי שיכול להיות הפתעות. כמו פה, אתם רואים שזה מחליק? קשה לראות, אבל היה שם מים על הסלע, הכי גרוע, אסור ללחוץ על הברקס. בינתיים פה האדמה בסדר, הרבה אבנים, אז גם אם יש חול הוא יורד. קצת מנסה להתחמק משוליות, אבל לא נורא. עדיין בסדר, לא נוגע בברקס, על הסלעים, עוקף קצת, מחליק על האדמה טיפה ונכנס לסלעים ישר. אהלן, אהלן. סך הכל בסדר, דומה מאוד לרכיבה בדש דש, מחליק. אני משתדל גלגל קדמי לא להניח על הסלע, להקל עליו טיפה עם מנואל, ואז אין את הקטע של קדמי מחליק. אם אני לא עושה מנואל, נסה להיות עם מרפקים רחבים כמה שאפשר. הנה מחליק פה בטוח, קו ישר בלי יותר מדי ברקסים, מקל על הקדמי. אוקיי, נכנס פה יותר לאט, לא צריך הפתעות. יפה, סך הכל סינגל טוב, אין יותר מדי אדמה שתתפס, אדמה לבנה כזו. יפה, כך רחב, לא ניכנס לתעלה. ורחב ורחב ועוד פעם רחב. קטע בתעלות האלה שהם נורא מפתים, כי זה נותן תמיכה לגלגל, אבל אז מגיעים בפנייה בעצם מאוד מאוד צפוף, פנייה צפופה תוך התעלה, ואז שמאלה או ימינה חזק, ואז יש יותר סיכוי להחלקה. עדיף להיכנס יותר לאט ולקחת קו יותר רחב. יפה, רואים שהיו כאן רוכבים, לא יותר מדי. טוב, אני לקראת אני בעתיקות, לקראת האסים, סינגל הצפוני, תמיד מאוד מאוד טכני. לפניו אני קצת חושב על עבודת מרפקים, ברכיים, להיות רחב, להרים מבט, להיט כמו שצריך לפני הקטעים היותר מסובכים, להגיע בשליטה. בוא נראה איך יהיה. אוקיי, נכנס לתוך הסלעים, שחרר קצת ברקס, מרים מבט, אבנים, סך הכל יש כרגע אחיזה. פה אין לי ברירה, אני נכנס לתוך התעלה, מבט חזק ימינה. יפה, הלאה. פה יש כבר בוץ רציני וסלעים, אני מנסה לשחרר קצת הברקס, להיכנס לתוך התעלה שתיקח אותי, משחרר קצת מהברקס, לחיצות עדינות, אחרת אני מאבד שליטה. רחב מאוד במרפקים ובברכיים, עוקף קצת את האבנים, הכדורי טניס, שלא יסיטו לי את הקדמי, וזהו.
יפה, לא נורא. דווקא כשרטוב, יש די אחיזה יפה שם. ניפגש אחרי העלייה. טוב, אנחנו שוב בעתיקות, ועכשיו אני עושה את הסינגל המערבי, קיר גלישה ארוך, הרבה מאוד חצץ, אז בגשם, או על רטוב, הוא דווקא טוב, יש בו אחיזה יפה. בוא נראה, זה מתחיל בסינגל, אחר כך נפתח לירידה והגלישה. בוא נראה, מי יהיה לי מספיק חמצן גם לדבר. חצה קטנה נחמדה. בינתיים יש אחיזה יפה. על הסלעים, עוזב ברקס קצת, שוב פעם עוזב ומחזיר. רחב, חצץ, חצץ, חצץ. סלעים, מנסה לקחת קווים ישרים כמה שאני יכול. האחורי מחליק קצת, לא נורא. פה יש קפיצה קטנה. אוקיי, שומר על קו ימני. זה אוף קמבר, מנסה להוריד קצת רגל שמאל לכיוון הרצפה. יפה. אוקיי, מגיע לגלישה. משחרר טיפה את הברקס. עוד ועוד. מנסה לשמור על קו ישר, רחב. חזה נמוך יחסית. וסיימתי. יאה. יפה. כמה שאפשר, קווים ישרים, תמיד טוב. אם קדמי מתחיל לברוח, שחרר ברקס, לשמור על מרפקים רחבים, חזה יחסית נמוך, ואתם פיקס. יאללה, ניפגש למעלה. טוב, אנחנו שוב פעם למעלה. בעתיקות, נראה שבמרכז גשם עצבני, ואיפשהו מלפני אשדוד הכל מתנקה. אז אחלה. אני יורד את הסינגל ה... לכיוון דרום, מהמצפה, דרומה, ואז אני מתחבר לסינגל האופנועים, תכף נראה. הירידה מתחילה, ירידה תלולה קיר עם אבנים ושיניים, לקחת כמה שאפשר קו ישר, לא להיות סטיף, כמה שאפשר להיות יותר משוחרר, לתת לגלגלים לעבוד. פה יש אבנים גדולות, אני עוקף אותם, לא יעיפו לי את הקדמי, מנסה למצוא קווים בלי אבנים, כמה שאני יכול. פה יש ירידה בדיוק לפנייה על אוף קמבר, קשה, הצלחנו, הלאה. נראות לא גבוהה, זורם בינתיים, מתחמם אחרי העלייה, ועוד שנייה נתחיל את האופנועים בדיוק לכיוון השני. יפה, אופנועים, אחד הסינגלים האהובים עליי, אין בו יותר מדי דברים טכניים, קו ישר, מפציץ, עבודה של מבט, פימפום, טיסה מהירה, מהירות גבוהה. יש קצת חצה, צריך להיזהר, ובור מימין בנקודה די קרובה להתחלה. יאללה, בוא נראה מה צריך לעשות פה. לא יותר מדי, כמו שאמרתי, קו ישר. יפה. קצת פידול ומשחרר, נותן לאופניים לזרום, קצת פימפומים. מנועלים כאלה, בניופים קטנים. ננסה לפמפם קצת, לא להיות נוקשה ולחטוף את כל הסלעים. פה המהירות כבר גבוהה, פה זה הבור. סך הכל הסלעים יבשים, אז אחלה. פה יש טיפה פנייה ימינה, אז אני מעיק לפני ומשחרר ברקס, ועוד פעם משחרר, לא להחליק על האבנים, עולה על הסלע גבוה, ויפה. זהו, קצת פמפם, פה קצת סכנת החלקה. יפה, רחב, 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 וופלה, ואחלה. סיימנו עוד קטע. יפה. טוב, אחלה. טוב, החלטתי, למרות שנראה סימנים שהולך לרדת גשם, ללכת לדרומי. נראה כמה אני אתחרט על זה. אז ניתן קצב, אז הסגמנט הזה יהיה ארוך. מבחינת צילום, נחתוך אחר כך. נראה מבחינת מלכודות בוץ וכאלה גם מה יש. נראה שיש. כבר פה זה לא כמו קודם, לא כמו בעתיקות. אז נראה מה יהיה, מקווה לטוב. מתחילים עם קצת בוץ. על האבנים, הבוץ אף. אתם רואים, אני לוקח קווים אחרים, לא המרכז. בסדר, נראה בסדר, לא ירד יותר מדי. הגלגלים קצת מחליקים, אז אני משתדל לא ללחוץ על הברקס. נראה עוד כמה שאני יכול משוחרר.
לזוז קצת עם הגוף, הטיות של האופניים מצד לצד לפי הפניות. יאללה, שיהיה בהצלחה. קטע קשה, בייחוד שהגלגלים מחניקים. זהו, קו ישר זה טוב, עדיין קו ישר, ואפשר לקפוץ אחלה על האבן באמצע, שוב פעם מצד לצד, מתחמק מהאבנים הגדולות. פה יש בטן, יופי, עקפתי אותה מימין, פעם ראשונה שאני לוקח את הקו הזה, נחמד, וואלה כיף. בסדר גמור, הגלגל קצת מלא, אבל הייתה אחיזה. טוב, עוד קצת עלייה, אבל אתם רואים כבר שהגלגל ממש מלא, קשה לראות את השיניים של הצמיג, לכן אני צריך להיזהר כפליים על הסלעים. זה אומר פשוט עגול ומחלק ומחליק, אז כל הזמן כמה שאני יכול קווים ישרים, משתדל לא להגיע לשפיץ של הסלע אלא לעקוף את השפיץ מהצדדים. תמיד בסלעים יש איזה כיפה, ננסה לעקוף אותה מהצדדים, אחרת הקדמי יש יותר סיכוי שיחליק לי. מבחינת בלימה, לא בולם על הסלעים, מנסה לבלום על האדמה ובקווים ישרים. אם אני חייב לבלום בפנייה, בעיקר אחורי. אתם רואים, ממש לא רואים כבר את הגלגל, הכל בוץ. זה הזמן לירידה, והבוץ יתחיל לעוף פה, אז כדאי שתשימו מגן בוץ. ייהה! יפה. על הסלעים, או, קשה, יפה, לא נורא, על הרבה סלעים זה טוב, מוריד לי את הבוץ, אופה, שלולית, מנואל קטן, לעקוף את השלולית עם הקדמי, על החלקה על הקרח, מרים את הקדמי כמה שאני יכול על הסלעים האלה, לא לתת לו להחליק, יפה. מהירות דווקא בקטע הזה זה חבר, שומר על הגלגל, קווים ישרים, פחות מחליק. הלאה, עבודה לא פשוטה, שומר על מהירות קבועה. הלאה, קטע עכשיו של הרבה סלעים, לקחת קו ימני רחב תכף, מי שמכיר מכיר. זהו, משחרר קצת ברקס, מהירות קבועה על, על הסלעים, וזהו, כאן קו ישר, כמה שאפשר, יופי. יפה, פה זה אדמה לבנה כזו, זה לא בוץ, אז יופי. יפה, יש אחיזה יפה, אבל לא להתבלבל, חוזרים לסלעים אז לא להחליק. ועכשיו, קטע קצת יותר קשה, ירידה תלולה, אני רואה שהסלע יבש, אז זה טוב, נותן לי ביטחון, רחב רחב, מרפיקים ידיים, מבט, יפה, לא היה בעיה באמת, לא נורא, פה אני מעיט לא לדפוק את המעביר, או רגליים, יפה, עוד פעם, רחב, לא על הסלעים, יופי, הקדמי קצת החליק, כי בלמתי ולא שחררתי את הברקס על הפנייה על הסלע, לא נורא. נכנס, משחרר ברקס, לוחץ קצת. פה צריך להיזהר בתעלה שלא יהיה רטוב מדי ובוצי. כרגע המצב טוב, שומר על קו די אמצעי, רחב. משחרר קצת הברקס, קדמי אחורי קצת מחליקים מהתעלה, לא נורא. וסיימתי. יפה, לפני הגשם. יאללה, עולים. יאללה. מסיימים את הדרומי. אני לא נכנס לשחור לטיפוס עוד פעם. אני עובר את הסינגל של השחור ונכנס לאופנועים עוד פעם. נחשו מה? אמרתי כבר שזה הסינגל אחד האהובים עליי. אז יאללה, אז עוד פעם. עכשיו שאני יודע מה המצב שלא אפשר קצת שחרר. אז עכשיו אבל הגלגלים מלאי בוץ, אז קח 20-30 מטר עד שהכל יתנקה. טוב שיש לי גוגלס. האדמה יכולה לעוף והסלעים כמה שהם רוצים. יאה! או,
קשה. החלקות, לא נורא, האמת. מעולה. הופה. איזה כיף, איזה כיף סיים עם זה. שחרר את הברקס על האבנים. הופלה, לאן אני הולך? התעייפתי. זהו, אחלה יום.